המסך קליפס פיצוץ, כל יום מתשפך, תוכן מטורף, פעם לא שוכח. אם עוד לא נירשת זה הרגע עכשיו. זה לא סתם עוד ערוץ, זה זורם כמו שיטפון. יש אקשן, קומדיה וגם קצת היגיון. הסרטונים בועטים כמו סטייל של אליפות. כל צפייה מביא עליך עד שיוש ונשישות. יש ריאקשן, אתגרים, כל וידאו זה סיפור. אפילו כשאתה עצוב תקבל כאן רק אור. YSK, עם גורילה, השילוב האגדי. הם שוברים את יוטיוב, זה פשוט מטורף אחי. YSK, גורילי על המסך קליפס פיצוץ, כל יום מתשפץ, תוכן מטורף, פעם לא שוכח. אם עוד לא נירשת זה הרגע עכשיו. YSK, גורילי על המסך קליפס פיצוץ, כל יום מתשפץ, תוכן מטורף, פעם לא שוכח. אם עוד לא נירשת זה הרגע עכשיו. מה בא לך היום? טריק או אתגר? יש סרטון עם אש, זה פשוט נהדר. תגובות בשפע, כולם פה עפים. בקהילה של YSK רק צ'יוצ'ים. עמדת בעניין של וייב בן מקפץ. זו רגעים מצ'יקים בלי צ'וקים ובלי טיפק. זה המקום להיות בו, הצ'יצ'ה זק בעיר. YSK גורילה עושה יוטיוב נדיר. YSK, גורילה על המסך קליפס פיצוץ, כל יום מתשפץ, תוכן מטורף, פעם לא שוכח. אם עוד לא נירשת זה הרגע עכשיו. YSK, גורילה על המסך קליפס פיצוץ, כל יום מתשפץ, תוכן מטורף, פעם לא שוכח. אם עוד לא נירשת זה הרגע עכשיו. YSK, YSK, גורילה על המסך. YSK, אם עוד לא נירשת זה הרגע עכשיו. YSK, גורילה על המסך קליפס פיצוץ, כל יום מתשפץ, תוכן מטורף, פעם לא שוכח. אם עוד לא נירשת